אוקיי, החלק? זה החלק של התודעה שנמצא מחוץ לחלום, או הבמאי של הסרט. רגע, שנייה, אבל פה היה כתוב שכאילו אתה נמצא בתוך החלום, שזה כאילו העולם הדמיוני, ואתה נמצא גם מחוץ לחלום, שזה כאילו העולם הממשי שלנו, נכון. כאילו אנחנו פה זה הממשי ויש לנו את הדמיוני. אבל אם לפי השיטה הזאת, זה יכול להיות אין סוף, שאתה כל הזמן חושב שאתה נמצא בתוך איזשהו משהו, שנמצא בתוך איזשהו משהו. את לא סיימת לקרוא את הפרק, כי זה כתוב בהמשך. נכון, זה כתוב בהמשך. זה החלק של... השאלה היא, זה מה יש מחוץ לכל החלומות. אולי זה בכלל הפוך. אנחנו פה חולמים ושם אנחנו ערים. יכול להיות, יכול להיות הכל, יכול להיות מלא דברים. אוקיי, והחלק של התודעה? שנמצא מחוץ לחלום, הוא הבמה... עכשיו, למה זה משנה אם אתה בחלום או במציאות? אני מניח שגם על זה כתוב בספר הזה משהו. אבל בעיקרון זה הגיוני שזה מבחינת יחס, אתה רוצה לדעת להתייחס לזה. אם אתה נגיד עכשיו, נגיד, אתה בתוך חלום, מישהו מציע לך לקנות דירה, או נגיד מאיימים לזרוק אותך מהדירה, אבל אתה לא יודע מה לעשות, אם אתה יודע שאתה בתוך חלום, אתה לא לחוץ כל כך. כן, פרופורציה. תבין, זה כאילו מכניס אותך לאיזון. זה נכון, אבל אני אמרתי משהו אחר, אמרתי אם אתה יודע שאתה בתוך חלום. אם אתה יודע שאתה בתוך חלום, אז אם אתה ער לכאורה, ואתה יודע שאתה בתוך חלום באמת, אז אתה גם יכול לתפוס פרופורציה אחרת להתנהלות. זה בדיוק מה שאמרתי. בשביל זה אנחנו מנסים לבדוק מה זה חלום, מה זה מציאות, לקבל חסיות. תודעה ערנית, בעצם תודעה ערה, אז היא הודעת שהיא... רגע, ואם אני אהיה רבוע, אז גם זה כאילו זה אפילו... תבין משהו בסיסי. חלום או במציאות. תבין משהו, בסוף התהליך, אין לך הבדל בחלום ובמציאות. שום הבדל, אותו דבר. חלום, מציאות, דמיון, פה, שם, אבל מה זה משנה? זה מה, חושב, מה אתה עושה עם זה? כי יש לך מחשבה. עכשיו, השאלה מה אתה עושה איתה? זה לא משנה מעבר לכך. אתה יכול להגיד שפה אתה בחלום, אתה יכול להגיד ששם... מה זה מחשבה? זאת השאלה נוספת. אוקיי, והחלק של התודעה? שנמצא מחוץ לחלום, הוא הבמה של הסרט ושל המציאות, שהאדם חווה בתוך החלום, כי החלום כולו הוא בעצם המחשבה של הישות שחושבת את החלום. הישות שנמצאת מחוץ לחלום, בעולם האמיתי והממשי שלנו, שהיא זו שחושבת את כל מה שקורה לישות של האדם, שנמצאת בתוך העולם של החלום. אוקיי, תמשיכי. רגע, לא, שנייה. אז מה זה אומר? זה אומר, התודעה של הבן אדם נמצאת בשתי מקומות בו זמנית, בתוך החלום ומחוץ לחלום, והתודעה שנמצאת מחוץ לחלום היא הבימאי של מי שנמצא בתוך החלום. כי כל מה שקורה לך בתוך החלום, איפה האירוע הזה מתרחש? בתוך המחשבה של זה שחושב את החלום. יש אפשר גם שיש אינסוף חלומות. נכון, זה עניין אחר, אבל שנייה. כל מה שקורה לך בתוך החלום, זה הכל קורה... בתוך המחשבה של זה שחולם, נכון? אתה אומר את שני, אתה מתכוון. כן, שחולם. כל דבר, אני עכשיו חולם, כל סוג, כן, כן, הבנתי, זה בסדר. איפה האירוע הזה קרה? איפה זה קרה? פה, אצלי, במחשבה שלך, נכון? כן. זאת אומרת, שמי החליט, כאילו, איפה, מי הבימאי במחאות, שאחראי על ההתרחשויות, שקורות בתוך החלום? שאלה קטנה, מי החליט על המחשבה שלי, על החלום שלי? אני? זה שחולם. אבל אני לא רואה, אני רוצה לחלום על דברים טובים. אבל אתה שבחוץ, לא, אתה שבפנים, אתה שבפנים, אתה אומר, החלום הזה רע לי, אני רוצה חלום אחר, אבל ההוא שבחוץ אומר לו, זה מה שאני רוצה לחלום. מי זה ההוא? תקשיב. אתה עכשיו רוצה, אתה עכשיו, נגיד שעכשיו אתה יושב, ואתה רוצה לדמיין משהו. נגיד שאתה מדמיין את עצמך עכשיו בקרב אגרוף, נניח, בסדר? עכשיו, זה כיף לך לדמיין, ואתה מדמיין ומדמיין ומדמיין, אבל יכול להיות שאתה תיכנס בדמיון למצב שאתה כבר תזדהה עם הדמות שבתוך הדמיון. אתה כאילו כל כך תדמיין את עצמך באיזה מצב מסוים שאתה כבר באמת תרגיש שאתה שם, ואז אתה תגיד, איך הגעתי לפה? אני לא רוצה להיות פה. אבל ההוא ש... אבל ההוא ש... אבל אתה שבחוץ רוצה שאתה תהיה שם. מה, קשה לדמיין? זה קשה? תקשיב, נגיד לדוגמה, נגיד תדמיין, נגיד שכלב נושך לך את הרגל, זה כואב? נכון. לא, דמיין, זה כואב לך? לא כואב, נכון? אבל אם אתה נכנס לזה חזק, אז זה כואב, אבל מי רצה שזה יקרה? אתה, בחוץ. אתה יוצר את המחשבה. אוקיי. תסביר. אבל בעצם זה שאני... אתה עכשיו יושב פה? כן. סתם, אני בעצם המחשבה... אתה עכשיו יושב פה, נכון? כלב עכשיו נושך לך את הרגל? לא. לא. עכשיו, לך זה לא אמור לחוב, מה אכפת לך? לא נשך לך את הרגל. אבל כשאתה מתחיל לדמיין את זה, אתה כאילו מתפצל לעוד יקום שבו מישהו נשך לך את הרגל. נכון, אבל אני מתנתק ממה... אבל מי מחליט? אבל מי עכשיו...
גורם לכך שנשכו לך את הרגל? אוקיי. עכשיו תסתכלו על משהו מעניין בחלום. מה כתוב פה? פה כתוב שהבימאי של, של, של המציאות זה מי שחושב את החלום. קודם כל שימו לב לדיוק, חושב את החלום. לא כתוב חולם את החלום. כי הוא שבתוך החלום הוא חולם את החלום. הוא שמחוץ לחלום הוא חושב את החלום. וגם על זה דיברנו פעם, פעם. עכשיו, אבל שימו לב למשהו מעניין. לכאורה פה יש הנחת עבודה שאומרת שמה שקורה לך בתוך החלום, זה קורה בגלל שמי שחולם את מי שחושב את החלום הוא אחראי לזה. עכשיו יש שתי אפשרויות, תסתכלו. או שזה נכון, או שזה לא נכון. או שזה נכון חלקית. עכשיו בוא נניח לדוגמה, עכשיו אם זה נכון, עכשיו אם זה נכון, זאת אומרת שכל מה שקורה לך בחלום, אם מישהו מקלל אותך, השמש זורחת, מה שאתה רוצה, זה הכל בפיקודו של הוא שחושב את החלום. אבל אתה יכול להגיד לא, אולי ההוא שחושב את החלום הוא רק נותן לך את המקום ואת הזמן, הוא רק מדמיין כמו בסרט הוא התחלה, אתה רק תדמיין את העולם, ואלה שבתוך החלום הם יש להם בחירה חופשית, הם יכולים לעשות כרצונם. זורמים. כן, יכול להיות. אבל הנקודה היא... מה? שנייה, שנייה. אבל אני בא להגיד כזה דבר. אם לישות אחת בתוך החלום, תחשבו על זה טוב, אם לישות אחת בתוך החלום יש כוח להניע את עצמה, אז זה אומר שלכל הישות בתוך החלום יש כוח לנהל עצמם. זה אומר שאם אתה אומר לא, כשאני בחלום ואני כועס, זה לא ההוא שחושב את החלום גורם לכעוס. זה אני שבתוך החלום בוחר לכעוס, יש לי בחירה חופשית. אז אם לך שבתוך החלום יש בחירה חופשית, זה אומר שגם לחתול יש בחירה חופשית, זה אומר שגם לרכב יש בחירה חופשית. אני רוצה לתת את זה, אני רוצה להסביר את זה עוד. בן אדם עכשיו נמצא בתוך חלום. אוקיי? בחלום הוא חולם שהוא עומד באיזה מקום מסוים, אוקיי? בן אדם חולם חלום, בחלום הוא חולם שהוא עומד באיזה מקום. עכשיו הוא מתעורר מהחלום. כן. שואלים אותו, מה קרה? הוא מספר, עמדתי באיזה מקום. עכשיו אומרים לו, למה עמדת שם? הוא אומר, כי אני בחרתי לעמוד שם. כן. עכשיו אומרים לו, מי החליט שתעמוד שם? אתה בתוך החלום בחרת לעמוד שם? או מי שחלם אותך החליט שתעמוד שם? יותר רגיוני להגיד, כאילו, שזה שחלם. שנייה, שנייה, עכשיו. עכשיו, רוב האנשים אומרים לך, אני בחרתי. עכשיו שנייה, עכשיו, אם אתה אומר זה שחשב את החלום, אז הוא החליט הכל, הוא החליט איפה אתה תעמוד, ואיפה הרכב יעמוד, ואיפה השמש תעמוד, ומה יקרה, הוא החליט הכל. זה אין שאלה. מה? אין שאלה. כן, אבל אם אתה תגיד, לא, אני, כשהייתי בחלום, יש לי בחירה חופשית, ואני בתוך החלום, אני בחרתי איפה לעמוד. אז הוא אומר שגם הרכב שנמצא בתוך החלום, גם הוא בחר איפה לעמוד. למה זה אומר? כי מה אתה שונה ממנו? אולי אני כן שונה ממנו. אבל בתוך החלום, הרי אתה קיים בדיוק כמו הרכב שבחלום. אתה לא פעל או מי לא נכון, אבל אני מודד שנייה, תתרכז, תתרכז. רגע, שנייה, שנייה, לא. אין הבדלים, מצד ההבדלים, מה ההבדל בין בן אדם בחלום לבין רכב בחלום? מה ההבדל? לא יודע. אבל אולי בכל זאת יש הבדל. אבל מה ההבדל? אולי, אבל מה ההבדל? יכול להיות, אבל מה ההבדל? אבל יכול להיות שיש הבדל. יכול להיות הרבה דברים, אבל מה ההבדל? רוב האנשים בעולם חושבים שיש הבדל. אומרים, לי יש בחירה, לרכב אין בחירה. אבל מה אם זה בכלל לבין רכב? בחלום. זה שני אטום, גם פה. כן, אז אם לי יש רצון, אז גם הרכב יש רצון, נכון? אם אנחנו מקרים את המשלה שבין החלום, זה שחולם. מה ההבדל בינך לבין רכב? מה ההבדל בינך לבין רכב? תכלס. זה אטומים, זה אטומים. מה ההבדל? וזה אין שום הבדל. מה אתה אומר? אתה אומר לי, יש תודעה, נכון? נכון. עכשיו, התודעה זה האטומים או מחוץ לאטומים? הנשמה נמצאת בתוך הגוף או מחוץ לגוף? בתוך הגוף. היא, הנשמה, זה האטומים עצמם או שהיא מחוץ לאטומים עצמם? היא מחוץ לאטומים. אז אם היא מחוץ לאטומים עצמם, אולי גם לרכב יש נשמה. לרכב יש אטומים, אין לו נשמה. איך אתה יודע? אני אגלה לך סוד, רגע, שנייה, לא. איך יש נשמה, כן. תקשיב, תתרכז טוב. אם עכשיו אנחנו לוקחים אותך למעבדה, ולוקחים בובה מפלסטיק, מכניסים, רואים שני אטומים, לא יודעים שלזה יש נשמה לזה, נכון? נכון או לא נכון? אם עכשיו ניקח אותך, אז תגלה, אז אני מבין. אתה מסביר. תבדוק, אז תבדוק, אם עכשיו ניקחו אותך למעבדה, מכניסים את הגוף למעבדה. עכשיו, לוקחים פסל, שמים. אומרים מצא, מי זה בן אדם, מי זה פסל, אי אפשר לדעת. אומרים, אני אשאר לך. מה? ניקח אדם מת ואדם חי, נכניס פה גם בתוך זה, אף אחד לא ידע. נכון, זה אותו דבר, נכון. עכשיו, למה? באמת. שנייה, כי הוא מדבר איתך והוא לא מדבר איתך, זה ההבדל היחיד. איך אתה יכול לדעת, עכשיו נגיד אתה רואה מישהו שוכב מת, איך אתה יכול לדעת אם הוא מת או חי? תלוי, הוא מדבר איתך. לא קרה קטע שמישהו עשה כאילו הוא מת, אז הוא פתאום מדבר איתך, אתה חי? הבנת?
מה שאני בא להגיד, אם התודעה נמצאת בתוך האטומים, אז גם לשולחן יש תודעה. אם אתה אומר, לא, מה פתאום? התודעה לא נמצאת בתוך האטומים, היא בחוץ. אז אולי גם לא יש תודעה בחוץ. אז איך אנחנו יכולים לדעת את זה? אתה יכול להבין שאין הבדל. זה מה שאני מסביר. מה אין הבדל? אין הבדל ביני לבין השולחן הזה עכשיו? אם יש, תסביר לי מה הוא. שאני לא יכול לדבר, אני יכול לעזור אותם ולשם אותו מקום. אולי הוא יכול והוא לא רוצה לדבר. אין דבר כזה שהוא לא יכול. אם הוא היה יכול, בטוח שהוא היה עושה את זה. איך אתה יודע? אתה יודע לרקוד, עכשיו אתה רוקד. אם הוא יודע לרקוד, הוא היה רוקד. לא, הוא יודע לרקוד ולא רוקד. יש הרבה דברים שאתה יודע לעשות שאתה לא עושה. מה זאת אומרת, שאתה לא יודע לעשות אותם? לא, אולי אני לא יודע איך להתכוון לשם. אולי גם הוא לא יודע להתכוון לשם. כל מה שתגיד לי לגביך אני אתחלק, כל מה שתגיד לי לגביך אני אתחלק. סבבה, אבל אם אני אתן לו מכה, זה לא יחד, לא ישמע איי. אתה יכול אפילו לעשות שתשמע איי, תעשה מכה, תן מכה, תראה, הנה. איי, רגע, שמעת? זה לא יישבר. יפה, לי ירד דם, לא יקרה שום דבר. לא יקרה, יקרה, משהו אחר ייפול. גם אם יחתכו לך עצם, זה רק בגלל החומר, גם אם יחתכו לך עצם לא ירד דם. כי הוא פשוט מחומר אחר, אין לי מדבר, מה זה שונה? הבנת? עכשיו השאלה המעניינת, זה אם נגיד... אולי אני מבין ולא מסכים איתך. עכשיו אני רק רוצה לתת נקודה אחת למחשבה. אם נגיד גוזרים לך שערה ושמים את זה בצד, אז לשערה הזאת יש תודעה או אין תודעה? כי אם יש לו תודעה, וכשקודם היא הייתה פה, היה תודעה אחת, כאילו, אם יש תודעה אחת לכל המערכת הזאת, אז אם הוצאתי רגע, יש עכשיו עוד תודעה. כן. ואיפה התודעה הזאת הייתה קודם? או שאולי יכול להיות... שיש לך תודעה אחת לכל זה, ובו זמנית יש תודעה לכל שערה. זאת אומרת שזו תודעה על תודעה על תודעה, זאת אומרת שיש תודעה על הציפורן, ויש תודעה על האצבע, ויש תודעה... יש סיפור הכרכרה, שבא איזה... של הסיפור הכרכרה, המלך, אומר לו, זה הכרכרה, והוא אומר, בסדר, אתה מוציא גלגל. זה גם הכרכרה, אבל תתבוננו בזה, כי אז זה אומר שאו שיש תודעה אחת, או שהכל, כי גם אתה, מה אתה שונה? אז לפי מה שאתה אומר, לכל הכל יש תודעה. לכל מה שאתה יכול להגיד, כאילו, כל צורה שאתה יכול לראות. ישות, ישות. כן, כן. וגם זה לא מדויק, כי אז אתה אומר שיש... מה כאילו הבדל בין צורה? למה גם זה לא מדויק? צורה ישות אותו דבר. אבל למה זה לא מדויק? כי אז אתה אומר שיש תודעה, ויש משהו שהוא לא תודעה. שזה גם תודעה. תבין? בסופו של דבר, אין הבדל דבר כזה. אז כאילו, זה כמו שאני אומר, להם גם יש תודעה. כן. אבל אז כבר אין משמעות לתודעה, כי אם לכולם, אם הכל זה תודעה, יש משהו שהוא לא תודעה? לא. אז אין דבר כזה תודעה. רגע, אבל זה אני ייצרתי עכשיו. אני מייצר את הדברים האלה, לא הוא מייצר אותי. גם אותך מישהו מייצר. אוקיי, אבל זה זרע. מה? זה זרע. זה נשמה שגודלת בתוך הנשמה שלי, כאילו. זה לא נכון, זה אטומים שגדלים. אם עכשיו השולחן הזה אתה תוסיף לו עוד חלקים, הוא יותר גדול, נכון? איך הגוף שלך מתפתח? כי אכלת, זה גדל. מה אתה שונה מעץ בשדה? מצומח? חוץ מהקטע של לדבר, אין בינינו שינוי, גם לא יש נשמה. נו, אז מה אתה שונה מפסל? תוסיף לו עוד פלסטיקים. דומם, כי. דומם, מה אתה שונה?